ricordo, guarda un po'. Mira, spera. Mamma. ערב טוב לכולם, ותודה שאתם מצטרפים אלינו למפגש תפילות משותף. בימים מורכבים כל כך, אנחנו מבקשות לעצור לרגע, לנשום יחד, ולהפנות את הלב אל מה שמחבר בינינו, אל התקווה, אל החמלה, ואל האפשרות לשלום בין בני אדם. המפגש שלנו מתקיים בימים של חודש רמדאן, חודש של תפילה, של התבוננות פנימית ושל חיפוש אחר אור בתוך המציאות האנושית המורכבת. ובתוך החודש הזה יש לילה מיוחד ומבורך. לילת אל קאדר, לילה שבו שערי הרחמים נפתחים, וכל תפילה יכולה לשאת בתוכה תקווה לכל העולם. ברוח הלילה הזה התכנסנו כאן הערב, נשים וגברים מדתות וממסורות שונות, כדי לשאת יחד תפילה לשלום, לרחמים ולכבוד בין בני אדם. مساء الخير وأهلا وسهلا فيكم كليتكم. نجتمع هذا المساء في لقاء صلاة مشتركة نرفع فيه قلوبنا معا نحو السلام والرحمة والرجاء بين البشر. يأتي لقاؤنا هذا في شهر رمضان المبارك، وفي أيام يتوجه فيها المؤمنون في أنحاء العالم إلى الله بالدعاء وطلب الرحمة. وفي هذا الشهر تأتي ليلة عظيمة يذكرها القرآن الكريم، ليلة القدر خير من 1000 شهر. وفي هذه الليلة المباركة ترتفع الدعوات طلبا للرحمة والهداية والسلام، ولهذا اخترنا أن نجتمع هذا المساء لنرفع معا صلاة من أجل السلام بين البشر. אז לפני שנמשיך, נציג את עצמנו. אני הרבה אריאלה, ואני שמחה להיות כאן הערב, ולהנחות יחד עם ראיפה את המפגש הזה. أنا رئيفة، للي بعرفنيش يسعدني ويشرفني أن نلتقي معا هذا المساء في صلاة مشتركة من أجل السلام بين البشر. המפגש שלנו מתקיים בעברית ובערבית, כל דובר ידבר בשפתו, ועל המסך יופיע תרגום לשפה השנייה. אז מומלץ לעקוב אחרי התרגום על המסך. يقام لقاؤنا هذا باللغتين العبرية والعربية. سيتحدث كل متحدث أو متحدثة بلغته أو لغتها، وسيظهر على الشاشة ترجمة إلى اللغة الأخرى. نقترح متابعة الترجمة الظاهرة على الشاشة لأنه مش رح يكون في مجال إنه نترجم كل شيء، فاطلعوا على الشاشة لو سمحتوا تشوفوا الترجمة. ייתכן שבמהלך המפגש נשמע אזעקות בשל המצב הביטחוני. אם זה יקרה, אנחנו מבקשות מכולן לפעול לפי הנחיות הבטיחות, וכמובן להיכנס למרחבים המוגנים במידת הצורך. بتأمل إنه يهدوا بالنا ساعة صلاة وما يكون في إنذارات، بس إذا كان في إنذارات سلامتكم أهم من كل إشي، فنطلب منكم إنكم تتصرفوا حسب التعليمات الموجودة من ناحية الأمان في هاي الفترة. לפעמים מילים פשוטות הנאמרות מן הלב יכולות להדליק אור גדול. أتشرف بأن أدعو الحاخام أوفك مئير المدير العام لمركز التربية لأوبك. אני מתכבדת להזמין את הרב אופק מאיר, מנכ"ל מרכז חינוך לאובק, לברך. תודה רבה, תודה אריאלה, תודה ראיפה. לרגע לא הבנתי, חשבתי שהמחשב שלי ממש התחמם ומשהו קרה לו, אבל אז הבנתי שזה גלי החום והאור שיוצאים מהזום הזה ביום הזה.
אני רוצה לפתוח את הדברים שלי דווקא במילים של הניגון הנפלא שניגן מתן קליין בתחילת המפגש, מתהילים למד. מילים פשוטות ועמוקות. מי האיש החפץ חיים, אוהב ימים לראות טוב, נצור לשונך מרע, ושפתיך מדבר מרמה. סור מרע ועשה טוב, בקש שלום ורודפהו. וזה תמיד ריתק אותי, הפסוקים הללו, כיוון שאין שם אלוהים, אין שם עם ישראל, אין שם ארץ כזו או אחרת. יש שם משהו אנושי עמוק, שזה כל הסיפור של להיות אדם. ובקש שלום ורודפהו, רש"י מפרש על הפסוק, בקש שלום במקומך, ורודפהו בכל מקום. ואת השלום אנחנו מוצאים בשלושת הדתות, וישעיהו הנביא מלמד אותנו, וגר זאב עם כבש, ונמר עם גדי ירבץ. ובבשורה על פי יוחנן, בפרק י"ד, פסוק 27, שלום אני משאיר לכם, את שלומי אני נותן לכם. ומסורה 10, סורה יונס, הנביא יונה, ואללה קורא אל מעון השלום, ומדריך את אשר יחפוץ אל דרך מישרים. אבל איך עושים את זה? זה כל כך פשוט, וכולם מדברים על שלום. ובכל הדתות אנחנו רואים שהמציאות היא לא של שלום. אז אני רוצה להציע את התשובה של הפרשה של השבת, שבעם ישראל יקראו בבתי הכנסת, פרשת ויקרא. ומופיעה שם במילה ויקרא, א' קטנה מאוד מאוד. וזה הצית את הדמיון של כל הדרשנים וכל החכמים. מה זו א' הקטנה הזאת? הרי אלוהים קורא למשה, ומשה הוא גדול הנביאים, גם בנצרות, גם באסלאם וגם ביהדות. אלוהים קורא לו, צריך להיות א' מאוד מאוד גדולה. והמדרשים מלמדים שהדרך של משה להנהיג היה להקטין את עצמו. ולכן האלף היא קטנה בתחילת ספר ויקרא. אז המטרה היא שלום, אבל כדי להשיג את זה, כל אחד מאיתנו צריך קצת להקטין את עצמו. שיהיה ערב מבורך לכולנו. אני לא אתרגם מה שדיבר הרב أوفك، אבל بكلمة واحدة أنا بدي أقول الراب أوفك بيحكي على إنه عمليا النداء هو للإنسانية كلها، لا لليهودي ولا للعربي ولا للمسلم ولا للمسيحي، عمليا النداء לכולנו. תודה על הדברים שלך, הרב אופק, שנאמרו מהלב, ועל התזכורת כי האחריות לבנות עולם של שלום מתחילה בכל אחד ואחת מאיתנו. תודה. יופי. אז עכשיו, תודה רבה. את אמרת תודה רבה לרב אופק מאיר, נכון? יכולה גם את להגיד לו. אני גם יכולה להגיד? אוקיי. כן. אז בסדר. שהדברים שלו הזכירו לנו שמילים של תקווה שנאמרות בכנות יכולות להאיר את הדרך גם בזמנים מורכבים. אז ראיפה, את מי את מזמינה עכשיו? אני שמחה להזמין את השייך חליל שדפני, אני לא ראיתי אותו, אני רוצה לשמוע קול שהוא איתנו. חליל, אתה כאן? רגע, אולי עכשיו הוא נכנס במקרה? תכף נראה. אם הוא לא איתנו אנחנו יכולים להתקדם ולחזור אליו כשיצטרף. אז נתקדם לנדיר. כן, בדיוק. אז אנחנו נתקדם לשייך נדיר סלמן הנו, וברגעים של תפילה אנו נזכרים שבאנושיות המשותפת שלנו أتشرف بأن أدعو الشيخ نظير سلمان هنو ممثلا عن المجلس الديني الدرزي الأعلى. مساء الخير،
ערב טוב לכולם. אבל רגע, תרשה לי, גם אני אריאלה אגיד, רוצה להגיד לך מילה, אז תן לה אז זהו, בבקשה. אז אני אה, מתכבדת להזמין אותך, את השייח' נדיר סלמן, הינו, שאתה נציג המועצה הדתית הדרוזית העליונה. ואנחנו מתכבדות לשמוע את תפילתך, ברכתך. תודה רבה. אז ראשית, ערב טוב, מסע אל חיר לג'מיע. הכבוד כולו לי להיות חלק מהפורום המכובד הזה, באמת מחמם את הלב. ותרשו לי להתחיל בתפילה שכתבתי לרגל האירוע. بسم الله الرحمن الرحيم يا رب المحبة والسلام إليك نرفع صلاة تنبض في صمت القلوب وتزهر في خشوع الأرواح وتمضي على دروب النور بين الدمعة والرجاء. اللهم تقبل سجود قلوب وجلة مؤمنة خاشعة في محراب جلالك تبتغي نورك في عتمات هذا العالم. باسمك العظيم نصلي صلاة لا يحملها الصوت بل الروح، صلاة يتردد صداها في آفاق خلقك وتسبح في لا نهائية مجدك كما تسبح النجوم في سماواتك. سبحانك يا ذا الجلال والإكرام، يا رب الرحمة التي وسعت كل شيء، ويا من جعلت المحبة سر الوجود والسلام لغة الأرواح. اللهم عمر قلوبنا بذكرك واغرس فيها الفضيلة والطمأنينة واكسها سكينة تجعلنا نغفر لمن أساء إلينا ونقابل القسوة بالرحمة والجفاء بالمحبة. اجعلنا نورا في الظلمة وهمسة توقظ القلوب إذا غفت وندى يغسل وجوه الفقراء واليتامى والمساكين. اللهم أزل الران عن مرايا قلوبنا لتعكس نورك السني كرما منك ورحمة وعدلا للعالمين. واشرح لنا صدورنا واجعلها بلسما عند المحن، وسهل لنا عبور صحاري البعد إلى واحات المعرفة والسعادة الأبدية. اللهم أطفئ بلطفك ورحمتك نيران الشر والقتل والدمار، واجعل بين البشر مودة ورحمة، واجمعهم في دار تفوح بشذا المسك والعنبر لا برائحة البارود والدخان. يا ربنا، يا ربنا لك تخفق قلوبنا ولجمالك تغني العصافير ملء السماء. نشهد نشهد أنك أنت السميع القريب المجيب، وأنك أقرب إلينا من حبل الوريد. أنت الواهب والمعطي والمنعم، لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. فتقبل صلاتنا وأجب دعانا وبارك خطانا في طريق المحبة والسلام يا رب العالمين. آمين. وشكرا لكم على الإصغاء. אמן, אמן. התפילה ששמענו עכשיו משייח' נדיר מזכירה לנו שגם כשבני אדם באים ממסורות שונות, הלב מבקש רחמים ושלום, וזה לב אחד. אז אנחנו... נעבור לרבה אושרת מורג עכשיו, נכון. ואם ייכנס שייח' חליל, אז אני איפה? אשמח שתשימו לב. רק את משתפת את המסך הלא נכון, את משתפת את המסך שלנו. קרא לנו את כל מה שיהיה. בדיוק, אתם כבר יכולים לדעת את כל מה שיהיה. אז תעשי רגע הפסק שיתוף. כן. יופי, מעולה. שלום דובי. אז התחלת להגיד שאנחנו מזמינות את הרבה אושרת מורג. כן. כאשר בני אדם מתפללים יחד, נוצר מרחב של אמון ושל קרבה. أتشرف بأن أدعو الحاخامة أشرات مراغ، حاخامة مركز التربوي لأوبك. קודם כל חכמה זה הכי נהדר, אני אוהבת את זה. כן. אני מתכבדת להזמין את הרבה אושרת מורג, הרבה של מרכז חינוך לאובק, לשאת את תפילתה. אז תודה, אני רוצה להגיד כמה מילים לפני, קודם כל להגיד תודה על ההזמנה, להיות חלק מהפורום, ולהגיד משהו בשבח הגמישות של ראיפה ואריאלה וכל צוות אגף קהילה של לאובק, כי היינו אמורים לפני כמה ימים לחגוג פיזית במשותף, iftar. נכון. וזה לא קרה עקב המצב, אבל מכיוון שכל הדתות שלנו בעצם לא תלויות מיקום, אלא תלויות ערכים, וערכים משותפים, אנחנו נשאתם את הערכים האלה לתוך הערב הזה,
וזה ערב מאוד מאוד חשוב שאנחנו לא מוותרים על הקהילה, גם אנחנו לא מתראים פנים אל פנים, ועל הכוח של הקהילה ועל הכוח שלנו באמת להגיד שיש עולם אחר. אנחנו כואבים ביחד ואנחנו אוהבים ביחד, אבל אנחנו לא חייבים להיות במלחמות ביחד כל הזמן, ולצערי אנחנו חווים את זה הרבה בשנים האחרונות. אז אני חיברתי תפילה שנקראת תפילה לשלום העמים. אלוהי כל העמים והלאומים, תן בנו התבונה להשכיל ולהבין, כי בשמך עלינו לעמול לתיקון עולם, באהבה ובשיתוף פעולה, כפי שלימדת את אליהו נביאך, שלא בקנאה יפעל בשמך, כי אם בכל דממה דקה, כך תן בנו לא היכולת ראיתי, לפעול, לא יכולים אותי. לא בכוח אלא ברוח, ונהיה כולנו אוהבי שלום ורודפי שלום. אלוהים, תן בנו הכוח לגייס את מלוא עוזנו, לשמור ולקיים ולעשות, את העולם למקום טוב יותר, ללא נגע ומחלה, ללא איבה ומלחמה, ללא הרס הסביבה. תא בנו שמחה, לשמר את תרבותנו, לצד כבוד ואהדה לתרבותם של אחרים, והשכן בנו ידידות אמת, יחסי שכנות ואחווה, ונשכיל אנו להמשיך ולקיים את מצוות ואהבת לרעך כמוך. אלוהים, אתה השלום וממך השלום. אללה, אינטה סלאם ומינקה סלאם, ונאמר אמן. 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 תודה רבה לרבה אושרת מורג על התפילה ועל המילים שנשאו איתן שקט ותקווה אל הלב. ועכשיו אנחנו נשמע את מתן, שוב מפליא בנגינתו בחליל. מתן החלילן, שאתה במיוט כרגע. מה קרה? זהו. תודה מתן. תודה מתן, סליחה הייתי במיוט. אני יצרתי קשר עם השייח חליל, הוא יצטרף אלינו תכף, אז אני מציעה בכל זאת, כמו שמתבקשת מאיתנו הגמישות, שאנחנו בכל זאת נתקדם ולא נחכה שהוא יצטרף, אנחנו נזמין אותו. אז אני אשמח שאנחנו נעלה את חברתנו, חברת בונים קהילות משותפות וצוות מוביל, רינת צור. אז אני מזמינה אותך לעלות ולשתף אותנו בתפילה שלך. שומעים אותי טוב? כן. אז את מקרינה את התרגום? רייפה. כן. בסדר. כיף לראות את כולם, והלוואי שניפגש פיזית גם בקרוב, ונוכל להתחבק.
שנייה, אני רוצה להעלות את לא, את העלית את הקובץ שלנו, רעיפה. כן, אני מצטערת. שנייה. אתם רואים את כן, הקובץ יופי, כן, עכשיו? כן, כן. את יכולה לעשות רואים. מסך מלא. כן. תצוגה. בסדר, את יכולה להתחיל. עכשיו בסדר? בסדר. כן, תודה. כן, תודה כן. על הסבלנות, כי אני עוברת בין כמה דברים. הכל טוב, בינתיים כיף לראות את כולם. כן. טוב. רוח אנושית מחברת העוברת בין כולנו. אנו מבקשים רגע של בהירות, של חמלה, של תבונה. מי ייתן ותחדל האיבה בין עמים, מדינות וקהילות, שלא יהיה עוד פחד אלא הבנה. נבקש כוח לראות את האדם שמעבר לגבולות, את הכאב שמעבר לשקט או לרעש של החדשות, את התקווה שנמצאת גם במקומות שנהרסו או אצל אנשים שנפצעו. מי ייתן ונלמד לדבר זה עם זה בלי נשק, להקשיב בלי לחשוש, לחלוק בלי לחשב חשבונות ולהתקרב בלי לאבד את מי שאנחנו. נשאף לעולם שבו ילדים מתעוררים לבוקר של ציוץ ציפורים ולא של אזעקות, שבו הורים מגדלים את ילדיהם בלי צל של חרדה, שבו כל צד רואה בשלום לא חולשה, אלא אומץ. נבקש מהלב שיזכור את מה ששכחנו, שחיינו שזורים אלו באלו, שאין ניצחון במלחמה גדולה, כמו ניצחון הקטן של הלב שמוכן להיפתח. מי ייתן ותבוא מנוחה לאדמה ולכדור הארץ שלנו, רגיעה לנפשות, ויצמח בינינו עתיד של כבוד, קבלה ושלום. מי ייתן ותישמר בנו התקווה, גם כשהדרך מתארכת והאור נדמה רחוק. תקווה שקטה ועיקשת, שאינה מתכחשת לכאב, אך מסרבת לוותר. תקווה הרואה מעבר לרגע, המאמינה שמה שנשבר יכול להיבנות מחדש, ושבלב האדם טמון הזרע לעתיד אחר. מי ייתן והתקווה תהיה לנו מצפן, שתזכיר לנו למה אנחנו ממשיכים, ולמה כדאי לבחור שוב ושוב בחיים, בקשר ובשלום. דקה אחת עבור הילדים, דקה אחת עבור בני האדם בכל מקום, דקה אחת עבור המקומות שבהם יש כאב ופחד, דקה אחת של תפילה משותפת, כל אחד ואחת בדרכו ובאמונתו. אנחנו, כמו נזמין את- שאמרה אראלה, אנחנו ניקח לנו דקה אחת של שקט, שלמעשה כל אחד יתפלל למה שהוא רואה לנכון. אז قبل أن نتابع نود أن نتوقف للحظة قصيرة في هذه الليلة المباركة، ليلة القدر، الليلة التي قد تفتح فيها دعوة واحدة بابا من الرحمة في العالم. نهدي الآن دقيقة واحدة من الصمت، دقيقة واحدة يحمل فيها كل واحد وكل واحد منا صلاة في قلبه من أجل هذا العالم. אפשר גם לקחת נשימה עמוקה. האם שייח' חליל איתנו או ש... אני איתכם, לא, שלום. שלום, שלום.
שייח' חליל שדאפנה, תודה שעלית להצטרף אלינו לתפילה. סליחה שלא עליתי בזמן, פשוט, לא יודע, ישנתי ככה, שמתי את עצמי על המיטה ולא הרגשתי. הכל בסדר. כאשר בני אדם מתפללים יחד, נפתח מרחב של אמון וקרבה. أتشرف بأن أدعو الشيخ خليل شدافني مفتش قسم الطوائف في وزارة الداخلية. אני מתכבדת להזמין את השייח' חליל שדאפני, מפקח במחלקת העדות במשרד הפנים, לשאת את תפילתך. בבקשה. תודה, תודה. אז באמת אני מקווה שהתפילה הזאת תגיע כמה שיותר מהר, במיוחד שהלילה הזה הוא לילת אל-קדר, זה הלילה הכי חשוב אצלנו, והלילה שכמו שהבטיח לנו אלוהים, בו יתגשמו כל המשאלות, כל מי שמרים את הידיים שלו ומבקש משהו, זה יתקבל. הלילה הזה כל המלאכים יורדים מהשמיים לארץ ומקשיבים לאנשים, וכל המוסלמים היום, כולם, ללא יוצא דופן, נשארים ערים עד הבוקר ומתפללים ומבקשים ושואלים. אז אני אתחיל ברשותכם. اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم لك الحمد أنت نور السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت قيوم السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت فاطر السماوات والأرض ومن فيهن ولك الحمد أنت الحق ووعدك حق والجنة حق والنار حق والنبيون حق أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء يا من تعز من تشاء وتذل من تشاء تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قدرت وقضيت إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل تلاوتنا للقرآن يا رب العالمين اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وجميع بلاد العالمين اللهم جنبنا الحروب والويلات وأحل السلم على جميع الخلق يا رب العالمين. تודה. شكرا كتير شيخ خليل، كلماتك أعطتنا روح مريحة وكمان انضمت للصلوات التانية اللي فيها دعوة إلنا كلنا إنه إحنا نكون في المحل اللي إحنا منصلي مش بس من شاننا أو من شان شعبنا أو من شان ديننا، إحنا منصلي عشان الكل. فشكرا كتير لإلك. התפילה של השייח' חליל מזכירה לנו שהתקווה עדיין חיה בתוכנו, עם הנגינה היפה שלך, מאוד מרגש. אז עכשיו אנחנו מזמינות את... אני רוצה לבדוק אם האמיר מוחמד שריף עודי איתנו, אני לא ראיתי כן, אותו. הוא פה. אז האמיר محمد شريف عودة في هذه الليلة المباركة من شهر رمضان، ليلة الرحمة والنور، الليلة التي تتجه فيها القلوب إلى الله برجاء أعمق ودعاء أصدق. يسعدني
ويشرفني أن أدعو شخصية روحية تحمل رسالة سلام وإيمان بين البشر، الأمير محمد شريف عودة، القائد الديني والروحي ללג'מאעה الإسلامية الأحمدية في إسرائيل. אני מתכבדת להזמין את האמיר מוחמד שריף עודה, המנהיג הדתי והרוחני של העדה המוסלמית האחמדית בישראל. חבר קרוב. תודה לכם, ערב טוב, מקווה שהתפילות של כולנו יתקבלו בשמיים, שערי השמיים יהיו פתוחים. אנחנו בליל הקדר, ליל הגורל, ליל הרממות. ליל הקדר נחשב למועד שבו החל אלוהים לגלות לנביא את פרקי הקוראן. אז אני מתחיל מסורת אל-קדר, פרשת אל-קדר הגורל. בסם אללה הררחמן הררחים, בשם אלוהים הרחמן והרחום. אינה אנזלנاه פי לילת אל-קדר, אנחנו הורדנוהו בליל הגורל, בליל אל-קדר. ומה אדרק מה לילת אל-קדר, ומה יודיעך מהו ליל אל-קדר. לילת אל-קדר חיר מן אלף שהר, ליל הגורל, ליל אל-קדר, טוב מאלף ירחים, מאלף חודשים. תתנזל الملائكة والروح فيها, יורדים בה המלאכים והרוח, באذن ربهم من كل أمر سلام, ברשות ריבונם לכל דבר. سلام هي حتى مطلع الفجر, שלום היא עד עלות השחר. עד כאן סורת אל-קדר. اللهم أنت السلام. זו תפילה שמסיים, בכל מוסלמי שמסיים את התפילה שלו, הוא קורא את התפילה הזאת. اللهم أنت السلام ومنك السلام, تباركت يا ذا الجلال والإكرام. هوي אלוהים, אתה השלום, וממך השלום, מבורך אתה, בעל ההוד והכבוד. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. אלוהים, אני מבקש ממך מחילה ושלמות בעולם הזה ובעולם הבא. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. אלוהים, כסה על פגמיי והענק לי ביטחון ושלווה מפני פחדיי. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. אלוהי, עשה את הארץ הזאת לארץ בטוחה, והענק ליושביה שפע של פירות וברכה. اللهم اجعل نار الفتن علينا بردا وسلاما كما جعلتها على إبراهيم. אלוהים, הפוך את אש הסכסוכים עבורנו לקרירות ולשלום, כפי שעשית לאברהם אבינו. اللهم احقن دماءنا واحمي أوطاننا وأنزل السكينة في قلوبنا. אלוהים, עצור את שפיכות דמנו והגן על ארצנו, והורד שלווה על לבבותינו. اللهم أنت السلام ومنك السلام, تباركت يا ذا الجلال والإكرام. אלוהים, אתה השלום וממך השלום, ברוך אתה בעל ההוד וההדר. תודה. תודה לכולכם. תודה. תודה רבה לאמיר מוחמד שריף עודה על קריאת סורת אל-קדר ועל הברכה שנאמרה כאן בלילה המיוחד הזה. אנחנו נעבור לאב יוסף. أبونا يوسف يعقوب معنا. مساء الخير للجميع، عرف طوب لكلام. قبل ما تبدأ أبونا، فإحنا بنحب نستقبلك هيك بجملة نبدأ معها. فإحنا بنقول لك وبنقول للجميع اللي معانا: كل صلاة تخرج من القلب تحمل معها أملا للعالم. يسعدني أن أدعو الأب يوسف يعقوب من كنيسة مار لويس الملك المارونية في حيفا. אני מתכבדת להזמין את האב
יוסוף יעקוב מכנסיית סנט לואי המלך המרונית בחיפה. נשמע את דבריו של אבונה יעקוב. אז ערב טוב לכולם, שמח להיות איתכם בערב הזה, הייתי גמיר. יותר שמח שנפגש פנים לפנים, אבל זו המציאות שאנחנו חיים בה, ומה שאתם עושים זה גם כן דבר באמת מבורך וקדוש, להיות ביחד, להתפלל ביחד. אז روح الله يرف على وجه المياه وكانت الأرض خاوية خالية وعلى وجه الغمر ظلام. الإنسانية معرضة لأسباب شتى أن تمر في أزمنة صعبة بها لحظات فوضى وظلمة وموت، ولكن الله الخالق والمحب يشكل ويرتب الحياة بحكمته ليسطع نوره وسلامه في العالم. روح الله يرف على وجه المياه، لحظة رجاء يمنحها روح الله للخليقة. أنتهز هذه الفرصة في هذا المساء لأصلي معكم لله تعالى أن يرسخ محبته في قلوب البشر أجمعين، كي نعيش مع بعضنا البعض كعائلة تجمعه الأخوة والمسؤولية المتبادلة، واحدنا اتجاه الآخر. لفتح الطرق بين المدن والدول نشق الدرب وسط الجبال والوديان. هكذا علينا أولا أن نشق درب السلام وسط عالم أحيانا تسود الكراهية والعنف والقتل. شق درب السلام هي مسيرة خلاص للإنسانية تتحقق من خلال تعزيز القيم الأخلاقية وتوسيع دائرة الحياة والمحبة. عندها لقائنا ببعضنا البعض يصبح هو العيد. تنعاد على الجميع بألف خير، وخاصة على إخوتنا المسلمين. شكرا أبونا תודה على רבה. الكلمات. شكرا كثير، شكرا على حضورك معنا، شكرا على الكلمات. إسا منحب ندعي الأستاذ سمير رشدي لفني كل زهوت ولفني كل قبول. أنا بني أدم، يسعدني أن أدعو السيد سمير رشدي، بهائي متطوع في المركز البهائي العالمي ومسؤول عن منطقة عكا والجليل الغربي. אני מתכבדת להזמין את מר סמיר רושדי, בהאי, מתנדב במרכז הבהאי העולמי ואחראי על אזור עכו והגליל המערבי. בבקשה, סמיר. مساء الخير على الجميع. في البداية بس حبيت أثمن وأقدر تنظيم هذه الجلسة التي تضم هذه الأرواح النبيلة من أجل أن نصلي معا لتحقيق السلام والمحبة في العالم. وأحب أشارككم بهذا الدعاء من الديانة البهائية، دعاء لطلب حلول السلام العالمي. اللهم إني أتضرع يا مغيثي، وأتذلل يا مجيري، وأتوجع يا طبيبي، وأناجيك بلساني وروحي وجناني، وأقول: إلهي إلهي، قد أحاطت الليلة الدلماء كل الأرجاء، وغطت سحاب الاحتجاب كل الآفاق، واستغرقوا الأنام في ظلام الأوهام، وخاض الظلام في غمار الجور والعدوان. ما أرى إلا وميض النار الحامية المتسعرة من الهاوية، وما أسمع إلا صوت الرعود المدمدم من الآلات الملتهبة الطاغية النارية، وكل إقليم ينادي بلسان الخافية: ما أغنى علي مالية، هلك علي سلطانية. قد خبت يا إلهي مصابيح الهدى، وتسعرت نار الجوى، وشاعت العداوة والبغضاء، وداعت الضغينة والشحناء على وجه الغبراء. فما أرى إلا حزبك المظلوم ينادي بأعلى النداء: حي على الولاء، حي على الوفاء، حي على العطاء، حي على الهدى، حي على الوفاق، حي على مشاهدة نور الآفاق، حي على الحب والفلاح، حي على الصلح والصلاح، حي على نزع السلاح،
حي على الاتحاد والنجاح، حي على التضاعد والتعاون في سبيل الرشاد، فهؤلاء المظلومون يفدون كل الخلق بالنفوس والأرواح في كل قطر بكل سرور وانشراح. تراهم يا إلهي يبكون خلقك، يبكون لبكاء خلقك، ويحزنون لحزن بريتك، ويترأفون بكل الورى، ويتوجعون لمصائب أهل الثرى. ربي أنبت أباهر الفراح في جناحهم حتى يطيروا إلى أوج نجاحهم، واجدد أزورهم في خدمة خلقك، وقوي ظهورهم في عبودية عتبة قدسك. إنك أنت الكريم، إنك أنت الرحيم، لا إله إلا أنت الرحمن الرحوم الرؤوف القدير. حضرة עבד البهاء. شكرا جزيلا. תודה רבה למר סמיר רושדי על הדברים ועל התזכורת לכוחה של אנושיות משותפת. شكرا أستاذ سمير على الكلمات الرائعة. أبدعتوا كلياتكم في الآيات وفي الأشياء الروحانية وفي الكلام اللي بعطي راحة نفسية. وإسا إحنا وصلنا للربالي أورا فيرد إزراخي. في ختام هذا المسار من الكلمات والصلوات، يسعدني أن أدعو شخصية روحية مميزة تحمل في حضورها رسالة إنسانية عميقة وتسهم في نشر الأمل وبناء الجسور بين البشر. الحخامة لأورا فيرد إزراحي، إحدى القيادات الروحية في الجليل. אני מתכבדת להזמין את הרבה החכמה ליאורה ורד אזרחי, מובילת רוח גלילית מעמק יזרעאל, לשאת את תפילתה. שוקרן כתיר, תודה רבה לכולם, ערב נעים. ריבון הרחמים והשלום, אלוהי החיים והצדק, אתה הרואה את כאב האדם בתקוותו, היודע כמה קרובים אנחנו זה לזה וכמה רחוקים אנחנו לעתים בלב. המוני בני אדם חיים על הכדור הקטן שלנו. מיליונים חיים במזרח התיכון, 10 מיליון בין הירדן לבין הים. מרחקים קצרים כל כך וכאב שמתרחב. לכולנו עיניים, ידיים, לב. לכולנו פחדים ותקוות. לכולנו ילדים המבקשים עתיד. לכולנו לב המבקש לחיות בביטחון. יש לנו בחירה. האם הידיים ישמשו למלחמה או לטובה? גם בתוך מלחמה יש בחירה. האם נזכור את קדושת החיים? האם נשמור על צלם האדם שבאדם? אנא, פתח את ידינו ולא את אגרופנו. רכך את לבבינו בימים של קושי. השב בנו רוח של רחמים ולא של נקמה. למד אותנו צדק המלווה בחמלה, ושלום שאינו מתעלם מן הכאב. תפילתנו היום היא לזכות הבסיסית לחיות בבטחה, בכבוד, עם חינוך וחיבוק. איש תחת גפנו וכל אישה תחת תאנתה. לחיות ללא פחד משנאה וגזענות, ולדעת שיש לכולנו שוויון בחוק. תפילתנו היום היא כוונתו של ישעיהו הנביא, וכיתתו חרבותם לעתים וחנינותיהם למזמרות, לא יישא גואל גוי חרב, ולא ילמדו עד מלחמה. מי ייתן ונזכה לימים של ריפוי, ימים שבהם כוח יבנה ולא יהרס, ימים שבהם הלב יגבר על הפחד, ימים של צדק הנושא בתוכו רחמים, ושל שלום המבוסס על אחריות הדדית. השכן לא יהיה אויב, והשונה לא יהיה איום, והאדם יישאר אדם. יהי רצון שתיפסק האלימות, שישובו הביטחון והיציבות, שירפאו הפצעים הגלויים והנסתרים, ושנלמד יחד לחיות. אמן וכן יהי רצון. וכיתתו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות. וכיתתו חרבותם לעתים, וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב,
לא ילמדו עוד מלחמה, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. וכיתתו חרבותם להיטים, וחניתותיהם למזמרות. וכיתתו חרבותם להיטים, וחניתותיהם למזמרות. לא יישא גוי אל גוי חרב, לא ילמדו עוד מלחמה, לא יישא גוי אל גוי חרב, ולא ילמדו עוד מלחמה. תודה רבה לרבה ליאורה ורד אזרחי על התפילה, על הרוח שהבאת איתך, על הניגון היפה. אני רוצה להודות לרבה ליאורה על ההזדמנות שאנחנו כתבנו את התפילה הזו ביחד, בימים באמת מורכבים וקשים, והביחד הוא הדרך היחידה, אני מאמינה, שלנו, גם קצת לתמוך אחד בשני, קצת להרגיש שאנחנו כל הזמן ביחד. וכתיבת התפילה דווקא הייתה ביום הרבה יותר קשה מהיום. היום איכשהו לצערי קצת כאילו התרגלנו למציאות הקשה של החירום, ושכתבנו את זה היינו עוד בתחילת המלחמה, והיינו במצב מאוד הרבה יותר רגיש מהיום, לא שאנחנו במצב קל. ותודה לאורה על ההזדמנות לכתוב את התפילה ביחד. מילים באמת שמדברות, אני חושבת, לכל אחד מאיתנו, ולא מיועדת לאף דת או לאף לאום או לאף קהילה, זה לכולנו. ותודה, תודה גם על השירה והקול המדהים שלך. אנחנו מתקרבות לסוף, אז בכל זאת חשוב שבכל זאת נגיד מילה על המפגש המרתק שלנו היום, על זה שאנחנו ביחד מתפללות ומתפללים. כולנו, כל אחד בא ממקום אחר, כל אחד בא מאמונות אחרות, ואנחנו מתפללים ומתפללות לאותו דבר, לרחמים ולשלום ולחמלה בין אנשים. لعل الأصوات التي ارتفعت هذه الليلة في الصلاة تصبح في العالم أصوات رحمة وسلام بين البشر، وتفتح طريقا من النور والأمل لأيام أكثر إنسانية وسلاما. מי ייתן והקולות שעלו כאן הלילה בתפילה יהפכו בעולם לקולות של חמלה, תקווה ושלום, ויפתחו דרך של אור ותקווה לימים טובים יותר. אמן, כן יהי רצון. ואנחנו נזמין את מתן היקר שלנו לסיים בניגון חליל עם תפילה לסלם. אתה במיוט, מתן. אתה במיוט. תפילה לשלום. סלם.
תודה רבה, איזה כיף. תודה טוב, רבה על המוזיקה היפה. תודה רבה לכל אחת ואחד שהייתם איתנו, לרב אופק, לרבה אשרת, לאריאלה, לרבה ליאורה, לאוסטאז סמיר רושדי, לשייך נדיר הנו, לאמיר מחמד שריף עודה, לאבונה יוסף יעקוב, לשייך חליל שדפני, לסת רינת צור, חברתנו ושותפה לדרך, ותודה רבה. אני רואה מלא חברים וחברות שהצטרפו אלינו, וזה רגע מיוחד, רגע של אנושיות, רגע של אהבת אדם, רגע של אין הבדל. כשאנחנו מתפללים, כל אחד מתפלל למה שחשוב לו, וכל אחד מתפלל למה שמדבר אליו. בסופו של דבר, כל הקולות האלה, ואנחנו בלילה מאוד קדוש, אנחנו מאמינים, ואני מאמינה שהרבה אנשים גם מאמינים בזה, ששערי שמיים פתוחים בלילת אל-קדר. לילת אל-קדר חיירום מן אלף שחר. התפילות בלילת אל-קדר יותר טובים מ1,000 חודשים. אז תחשבו כמה אנשים נמצאים פה, וכמה תפילות, והכל הזה ביחד, שערי שמיים פתוחים, והתפילות שלנו מגיעות למעלה, ואני חושבת שאנחנו זכינו ברגע של תפילה, ברגע של אנושיות, ברגע של אהבה, ברגע של ביחד, והתפילה שלנו ביחד היא שתעשה את העולם הזה מקום הרבה יותר טוב. אני מזמינה את אריאלה להגיד, ובסוף אופק יעשה סיכום ונסיים את התפילה הזו. אז בבקשה אריאלה. אז קודם כל אמרנו לכולם תודה, ורק לך לא אמרנו תודה, אז רעיפה, תודה באמת ענקית. כמו שהרבה אושרת אמרה מקודם, היינו צריכים להתכנס ב-11 למרץ, לערב איפטר, ואנחנו במקום התכנסנו בזום, אבל הכוח של התפילה הוא לא יסולא בפז. יש המון כוח לתפילות שלנו, ואני בטוחה ששערי שמיים נפתחו הערב בלילה המיוחד הזה. אז תודה רבה לכולם שהשתתפתם. הרב אופק, אתה רוצה להגיד ככה מילה לסיום? אני רק אגיד, חוץ מזה שזה היה אחד המפגשים המרגשים מאז תחילת המלחמה. כן. אולי בכלל, שבאסלאם זה לילה מאוד משמעותי, ביהדות זה ראש חודש ניסן, בעוד 3-4 ימים, חודש הגאולה והתקווה. בנצרות אנחנו בתקופת הלנט, ב40 ימי התענית, ששיאן יהיה בפסחא ובאיסתר. וכנראה שיש משהו בעונה הזאת של האביב, ובתקווה שהמלחמה תיגמר ותהיה התחדשות, ויבוא השלום. והתפילות האלו, אין סיכוי שהם יזיקו, אבל אולי אפילו הם יועילו. שיהיה שבוע טוב, חודש טוב, וחגים שמחים לכל החוגגים בכל הדתות. אמן. אמן. תודה.